שמח שחזרתם, אני עומרי קרן לפידות, מארחים יוגן בתל אביב, בסדרת הכרזות ארוכה בחדשות הצילום, שמחולקת לכמה פרקים בערוץ היוטיוב שלנו, אז בואו, הצטרפו, כרגע אנחנו בהכרזה של ניקון, שמכריזה על שתי עדשות מעניינות מאוד לליין ה-Z, ומצלמת דגל חדשה, הניקון D6, שחוטפת ים ביקורת באינטרנט, תכף נדבר על למה היא חוטפת את הביקורת הזאת, האם זה מוצדק, ולמי שווה לשקול את המצלמה המעניינת הזאת. בואו נתחיל בעדשות. ניקון משחררת עדשת 20F1.8 למאונט ה-Z. מדובר בעוד עדשה בסדרת ה-1.8 המעניינת של ניקון. ניקון לוקחת פה טייק קצת אחר משאר חברות האופטיקה. בשנים האחרונות אנחנו רואים את הפופולריות של עדשות גדולות מאוד, בעלות אופטיקה באמת חסרת פגמים. סיגמה היא השחקן המשמעותי ביותר, גם פנסוניק מצטרפת עם ה-50-1-4, סוני עם כמה עדשות מאוד משמעותיות, למרות שסוני גם נותנת לנו עדשות יחסית קומפקטיות, אז אפשר להוריד אותה מהרשימה הזאת אולי. יש לנו את קנון עם העדשות החדשות ל-RF, ה-50-1-2 וה-85-1-2, יקרות בטירוף, גדולות בטירוף. וניקון שלוקחת כיוון אחר, עם ליין של עדשות 1.8 בעלות אופטיקה מדהימה, לפחות בינתיים, עוד לא ראינו את ה-20-1-8. וזו העדשה שמצטרפת, עדשה די רחבה, אפשר אפילו לומר אולטרה רחבה לפול פריים, בצמצם 1.8, נהדרת לאסטרופוטוגרפי, לצילומי לילה, לצילומים רחבים, אולי גם לצילום אירועים, תלוי אם אתם אוהבות או אוהבים את זה. כמו שאר חברותיה לסדרה, גם היא יחסית קומפקטית, בחצי קילו של משקל ועם פילטר קדמי של 77 מילימטר. היא מאפשרת גם נסיעה לשטח לכל מי שמצלם או מצלמת נוף, גם התקנה של פילטרים יחסית זולים, אין אלמנטים מיוחדים, עגולים, שדורשים פילטרים שטוחים וכיוצא בזה, ואפילו לא 82 מילימטר, כמו שראינו נניח בסיגמה 35-1.2 ועדשות נוספות. בנוסף לג'אט הפריים המעניינת, החברה מכריזה גם על ג'אט סופר זום, משהו שעדיין אין ב-Z-Mount, ומדובר בג'אט 24-200 F4 עד 6.3 עם ייצוב תמונה אופטי. ניקון לא אומרת שום מילה על סינכרון ייצוב, כמו שיש בפנסוניק ובשתי עדשות של אולימפוס, אבל יכול להיות שזה יקרה בשלב יותר מתקדם, וכן צריך לומר, בטווח הטלה, עדשות עם ייצוב אופטי עובדות טוב יותר מעדשות על ייצוב של המצלמה, משום שהחיישן מוגבל יותר בטווח התנועה שלו, בעוד שאלמנט אופטי מזיז בעצם את מה שהעדשה רואה על החיישן. בכל אופן, העדשה קומפקטית יחסית ב-570 גרם עם פילטר קדמי של 67 מילימטר. יש לה כמובן את טבעת הזום המכנית ועוד טבעת פונקציה, כמו בשאר עדשות ניקון, שמשמשת בדיפולט לפוקוס, אבל יכולה לשמש לעוד כל מיני דברים. זאת לא עדשה מהסדרה המקצועית של ניקון, אין מה לצפות לאיכויות בנייה, כמו של נניח ה-24-70, גם אין בה את כל המקשים ואת כל הפיצ'רים המעניינים. אבל מדובר בעדשת all around שיכולה לעזור לכל מיני צלמות וצלמים שזה התחום, לטיולים, למגוון שימושים, להם עד עכשיו אין מענה בניקון. יכולה להתאים גם ל-Z50 בעלת חיישן הקרופ, כי יש לה מייצב שפותר את העניין הזה, וגם טווח של 36-300 הוא טווח נחמד, בסך הכל מתחיל מדי רחב, לא מאוד, ונגמר בחתיכת טלה בסופו. אז עדשה מעניינת לכל הליין הזה. וההכרזה שזכתה להרבה יותר תשומת לב, בעיקר שלילית לצערנו, היא ההכרזה על ה-D6, מצלמת הדגל הבאה של ניקון, למעשה המתמודדת שלה לאולימפיאדה הקרובה בטוקיו ב-2020, מקווה שלא תתבטל בגלל הקורונה או מה שלא יהיה. והמצלמה הזאת, אני חייב להגיד, זה משהו שאני לא נוטה לומר על מצלמות. אני חושב שכמעט כל המצלמות טובות, ואם הבעיה, אם יש בעיה בהקשר למצלמה, היא בדרך כלל בעיה של הצלם, אבל כשמדובר במצלמת דגל, יש איזושהי רמה של ציפייה. ויותר מזה, כשמדובר במצלמת דגל שיוצאת כמה ימים אחרי ה-1DX מרק 3 של קנון, האכזבה די גדולה. המצלמה הזאת נראית כמו D5S, כמו איזשהו שדרוג יחסית מינורי ל-D5. יש לנו חיישן עם אותה רזולוציה, כמובן שבניקון אומרים שמדובר בחיישן אחר, וזה גם הגיוני, אבל אותה רזולוציה. קצב הפריימים הוא 14 פריימים בשנייה, שזה שניים פחות ממה שהקנון 1DX עושה עם המראה, אבל הקנון יודעת לצלם גם ב-20 FPS עם מראה למעלה, ב-Live View ועם פוקוס עוקב.
כשעוברים ל-Live View, ל-Silent Shooting, לצילום דרך החיישן, הניקון גם יורדת ל-10.5 פריימים בשנייה, שזה חצי מהמהירות שהקנון נותנת, וגם מוותרת ככל הנראה על כל אוטופוקוס סביר, אין לה את המערכת שראינו נניח ב-Z6, ב-Z7, מערכת שכבר קיימת בליין של ניקון, ולכן מאכזב מאוד לראות שהיא לא נכנסה למצלמה הזאת. למעשה אין לה פוקוס אוטומטי גם בווידאו, עד כמה שאנחנו מבינים, שוב, בגלל שאין מערכת חיישנים על החיישן עצמו. המצלמה מקצצת את מלאי נקודות הפוקוס מ-153 ל-105, וטוענת שעכשיו הן יעבדו יותר טוב כי הן טיפה מקובצות יותר. כאן עולה השאלה, מה עדיף? נקודות מקובצות או נקודות פרוסות? כל מי שהתרגל או התרגלה למירורלס, שם באמת יש נקודות פוקוס על כל החיישן או כמעט כל החיישן, הרעיון הזה של נקודות מקובצות קצת מעצבן, אבל יכול להיות שלקהל של המצלמה הזאת, צילום ספורט, צילום ניוז, זה לא כל כך משנה. ועוד דבר, עכשיו אפשר לבחור כל נקודת פוקוס באופן ספציפי. ב-153 היה אפשר לבחור לדעתי אחת מתוך 3 נקודות, או איזשהו אחוז כזה. זאת אומרת, לא ממש את כולן, אבל המערכת ההיא עבדה מצוין, ואם המערכת הזאת רוצה לשפר את המערכת הקודמת, יש לה בהחלט רף גבוה לעבור. טווח הרגישות עולה מ-100 ומשהו אלף ל-300 ומשהו אלף, אבל שוב, מדובר כאן בבוסט, אני לא צופה איזה שיפור ביצועים משמעותי למצלמה, אולי קצת, לא יותר מדי, אבל עדיין מדובר בחיישן שהוא במינימום דומה, גם אם לא זהה, הוא כנראה דומה, הוא כנראה פחות או יותר על אותה טכנולוגיה, כי אנחנו לא רואים את ההשפעה של החיישן החדש על דברים אחרים, כמו נניח קצב פריקת המידע. המצלמה תעבוד גם עם שני כרטיסי CF Express או XQD שהם backward compatible, למרות שאני מודה שלא כל כך ברור למה, כי אין שום מהירות שהמצלמה הזאת נותנת, שהופכת את הכרטיסים האלה למאסט, לא בסטילס, בטח ובטח שלא בווידאו, שם אפשר לצלם על SD-UHS-1. המצלמה גם תוכל לצלם ב-8 מגפיקסל ב-30 פריימים בשנייה, וב-2 מגפיקסל ב-60 פריימים בשנייה, מה שמרמז גם על היכולות שלה בתחום הווידאו, 4K שדומה מאוד ל-8 מגפיקסל ב-30p ו-HD ב-60p. אלה נתונים כמעט מביכים. ה-D780 שיצא עכשיו יצא עם נתונים מרשימים בהרבה, לפחות HD ב-120, משהו שכבר הפך להיות כמעט סטנדרט במצלמות שיצאו בעת האחרונה. בטח כשמדובר במצלמה שהולכת להתחרות ראש בראש עם ה-1DX Mark 3. עכשיו, אם בהקשר הזה היינו אומרים, טוב, הניקון מיועדת לסטילס ולא לוידאו, עדיין, היא לא נותנת בתחום הסטילס משהו שהקנון לא נותנת, היא לא מתחרה בה בהקשר הזה, הדבר היחיד שהיא עושה שהקנון לא, זה לעבוד עם עדשות F-Mount, וקצת הולך ומתחבר מצב שבו ניקון מוותרת על התחרות מול יצרניות אחרות, קצת כמו אולימפוס עליה דיברנו, קצת כמו פנטקס, קצת כמו כל מיני חברות שהלכו לאט לאט וירדו ונעלמו, ואני מקווה מאוד שזה לא יהיה הגורל של ניקון, כי כן צריך לומר, היא עדיין מתמודדת, עדיין הכריזה על ה-Z6, Z7, Z50, עדיין הכריזה על ה-780D, שהיא מצלמה שיש לה מקום תחרותי בשוק, גם נגד חברות אחרות. אבל זה שה-D6, מצלמת הדגל של החברה, יוצאת עם כאלה נתונים, שבוע אחרי ה-1DX Mark 3, שיצא עם נתונים מפוצצים, גם אם לא כולם שימושיים אגב, אבל הם קיימים, הם מעידים על מה שקנון יודעת לעשות, וזה במידה רבה התפקיד של מצלמת דגל. מצלמת דגל באה להגיד לכל מי שקונה או קונה את המצלמות הנמוכות יותר בליין, תראה, זה מה שאנחנו בחברה הזאת יודעים לעשות, וכשזה הפרוספקט העתידי של ניקון, אני מודה שהמצב לא נראה מדהים. אם אני הייתי היום לקוח בניקון, הייתי שוקל את צעדיי. אני בטח לא אומר לזרוק הכל ולעזוב, זו עדיין חברה שיודעת להציע הרבה, אבל אני מודה שהמצלמה הזאת היא בעיניי אכזבה גדולה מאוד, ואין לי איך למתן את זה, פשוט אין לי איך למתן את זה.